מדובר באתר יוצא דופן, מחצבה ובית מלאכה לייצור כלי אבן מלפני 2000 שנה. אנחנו חופרים כרגע בתוך מערה. מדובר בחלל שנחצב על ידי חוצבים יהודיים לפני כ-2000 שנה, והחלל הזה שימש גם מחצבה וגם בית מלאכה לייצורם של כלי אבן ייחודיים האופייניים לתקופה הזאת. תוך כדי החפירות גילינו כמויות עצומות של פסולת ייצור, מרביתם ספלים בעלי ידית שגולפו מבחוץ באמצעות סכין ומבפנים באמצעות מחרטה סיבובית. מצאנו אלפי גרעינים מהסוג הזה. והסיבה שהשתמשו בכלים האלה זה שכלי אבן לא קיבלו טומאה, בניגוד לכלי חרס, שאם היו מגיעים למגע עם משהו שהיה טמא, היה צריך לזרוק, לשבור את הכלים. הכלי אבן לא קיבלו טומאה, ולכן בכל הכפרים בגליל בתקופה הרומית הקפידו שיהיו כלי אבן בתוך הבית. העובדה שהיהודים השתמשו בכלי אבן בגלל הנושא של הטהרה מופיע גם בברית החדשה. מה שמרגש אותי בכל הסיפור הזה זה שחפרתי הרבה חפירות בגליל, מצאתי בתים בתוך כפרים יהודיים מהתקופה הרומית בגליל, למשל בכפר כהנא, בנצרת, ובכל כפר מצאנו כמה שברים של כלים כאלה. ופה מה שמיוחד זה שמצאנו את המחצבה, את המקור שלהם. פה בריינה יצרו את הכלים האלה ושיווקו אותם לכל מקום בגליל.